אמן, והגעתם משהו לא להרים אוי פורים בני דוקו שניים די לכל בשבוח הבסים בני שונות אלומים יהיו לכם ומין חסום סוי יסו לא בשומן של שעשרינים לבוא ושני יסרינים לא היית עשו איסו איסו ונדעשה לכבס רכון ושבעה סכבוצים שיעים חתור שיחון לחפתי להליכם מלבדו אלה עשה בוי קרע שם אלה עשה תומין תעשו אסגלה כהי אלה תעשו ליום שבעה סכמים לכם משריח נכויח לרינוי אלו אלה עשה תומין יוסף ונזכו יהיו ביום השני מידו כל יושי אלוכם כל מלך סבויו לא יצא עשו ברוכתו עלינו, ירעינו ורפוינו, מה שנעשה לנו תודה, עשה מי, שיחה יהיו לנו אותם וסוחים, ברוכתו עלינו, ירעינו. הוא בא או שבא? עומד, סגדיג, סגדיג.